פרק ל"ו. ויהי בשנה הרביעית ליהויקים בן יאשיהו מלך יהודה, היה הדבר הזה אל ירמיהו מאת אדוני לאמור. קח לך מגילת ספר וכתבת אליה את כל הדברים אשר דיברתי אליך על ישראל ועל יהודה ועל כל הגויים מיום דיברתי אליך, מימי יאשיהו ועד היום הזה. אולי ישמעו בית יהודה את כל הרעה אשר אנוכי חושב לעשות להם, למען ישובו איש מדרכו הרעה, וסלחתי לעוונם ולחטאתם. ויקרא ירמיהו את ברוך בן נריה, ויכתוב ברוך מפי ירמיהו את כל דברי אדוני אשר דיבר אליו על מגילת ספר. ויצווה ירמיהו את ברוך לאמור, אני עצור, לא אוכל לבוא בית אדוני. ובאת אתה וקראת במגילה אשר כתבת מפי את דברי אדוני באוזני העם בית אדוני ביום צום, וגם באוזני כל יהודה הבאים מעריהם תקראם. אולי תיפול תחינתם לפני אדוני, וישובו איש מדרכו הרעה, כי גדול האף והחמה אשר דיבר אדוני אל העם הזה. ויעש ברוך בן נריה ככל אשר ציווהו ירמיהו הנביא לקרוא בספר דברי אדוני בית אדוני. ויהי בשנה החמישית ליהויקים בן יאשיהו מלך יהודה בחודש התשיעי, קראו צום לפני אדוני כל העם בירושלים וכל העם הבאים מערי יהודה בירושלים. ויקרא ברוך בספר את דברי ירמיהו בית אדוני בלשכת גמריהו בן שפן הסופר בחצר העליון, פתח שער בית אדוני החדש באוזני כל העם. וישמע מיכאיהו בן גמריהו בן שפן את כל דברי אדוני מעל הספר. וירד בית המלך על לשכת הסופר, והנה שם כל השרים יושבים. אלי שמע הסופר, ודליהו בן שמעיהו ואל נתן בן עכבור, וגמריהו בן שפן, וצדקיהו בן חנניהו, וכל השרים. ויגד להם מיכאיהו את כל הדברים אשר שמע בקרוא ברוך בספר באוזני העם. וישלחו כל השרים אל ברוך את יהודי בן נתניהו, בן שלמיהו, בן כושי לאמור. המגילה אשר קראת בה באוזני העם, קחנה בידך ולך. וייקח ברוך בן נריהו את המגילה בידו, ויבוא עליהם. ויאמרו אליו, שבנה וקראנה באוזנינו. ויקרא ברוך באוזניהם. ויהי כשומעם את כל הדברים, פחדו איש אל רעהו, ויאמרו אל ברוך, הגד נגיד למלך את כל הדברים האלה. ואת ברוך שאלו לאמור, הגד נא לנו, איך כתבת את כל הדברים האלה מפיו? ויאמר להם ברוך, מפיו יקרא אלי את כל הדברים האלה, ואני כותב על הספר בדיו. ויאמרו השרים אל ברוך, לך הסתר אתה וירמיהו, ואיש אל ידע איפה אתם. ויבואו אל המלך חצרה, ואת המגילה הפקידו בלשכת אלישמע הסופר, ויגידו באוזני המלך את כל הדברים.
וישלח המלך את יהודי לקחת את המגילה ויקחיה מלשכת אלישמע הסופר, ויקראיה יהודי באוזני המלך ובאוזני כל השרים העומדים מעל המלך. והמלך יושב בית החורף בחודש התשיעי, ואת האח לפניו מבוערת. ויהי כקרוא יהודי שלוש דלתות וארבעה, יקרעיה בתער הסופר, והשלך אל האש אשר אל האח, עד תום כל המגילה על האש אשר על האח. ולא פחדו ולא קרעו את בגדיהם, המלך וכל עבדיו השומעים את כל הדברים האלה. וגם אל נתן ודליהו וגמריהו הפגיעו במלך לבלתי שרוף את המגילה, ולא שמע עליהם. ויצווה המלך את ירחמאל בן המלך, ואת סריהו בן עזריאל, ואת שלמיהו בן עבדאל, לקחת את ברוך הסופר ואת ירמיהו הנביא, ויסתירם אדוני. ויהי דבר אדוני אל ירמיהו אחרי שרוף המלך את המגילה ואת הדברים אשר כתב ברוך מפי ירמיהו לאמור, שוב קח לך מגילה אחרת וכתוב עליה את כל הדברים הראשונים אשר היו על המגילה הראשונה אשר שרף יהויקים מלך יהודה. ועל יהויקים מלך יהודה תאמר, כה אמר אדוני, אתה שרפת את המגילה הזאת לאמור, מדוע כתבת עליה לאמור, בוא יבוא מלך בבל והשחית את הארץ הזאת, והשבית ממנה אדם ובהמה. לכן, כה אמר אדוני, על יהויקים מלך יהודה לא יהיה לו יושב על כיסא דוד, ונבלתו תהיה מושלכת לחורב ביום ולקרח בלילה. ופקדתי עליו ועל זרעו ועל עבדיו את עוונם, והבאתי עליהם ועל יושבי ירושלים ואל איש יהודה את כל הרעה אשר דיברתי עליהם ולא שמעו. וירמיהו לקח מגילה אחרת ויתנה אל ברוך בן נריהו הסופר, ויכתוב עליה מפי ירמיהו את כל דברי הספר אשר שרף יהויקים מלך יהודה באש, ועוד נוסף עליהם דברים רבים כהמה.